להיות בן 70 זה... מה סבא הכי אוהב לעשות? מה סבא עושה בעבודה? מה המשפט שסבא אומר הכי הרבה? מה אתה הכי אוהב לעשות עם סבא? סבא יוסי במילה. מה עדיף להיות, סבא או סבתא? אני רוצה לאחד סבא. שלום. אקסן. להיות בן 70 זה... וואו, אני צריכה להיזכר, זה היה מזמן. להיות סבא? קודם כל מבינים שהרוב מאחורינו, יש לפנינו, אז אנחנו רוצים לנצל את הזמן הכי טוב שבעולם. כשאני אהיה בן 70 אני יודע מאיפה לי. להיות בן 70 כמו יוסי זה להיות סוס עבודה, איש משפחה, חבר טוב. יין משובח. להיות מבוגר. גדול. זה כיף, זה כיף. להיות בן 70 זה הזמן לנוח עכשיו, בעיקר להירגע. לעשות חיים, ליהנות, כן, ליהנות. לצאת לפנסיה. יוסי נגיד? זה מרשים. כן, לא נראה בן 70. זה די מבוגר. זה יותר קרוב לסוף מלהתחלה, אבל... זה פחות אפשר לרוץ ולהשתלט. לקפוץ ולהסתובב צריך לשבת ולראות חדשות. מה סבא הכי אוהב לעשות? וואו, איזו שאלה קשה. לראות חדשות. כן. לעבוד בנגריה. לעבוד. וכשהוא לא עובד, להיות על הכורסה. ולראות חדשות בפול ווליום. אם אפשר. הוא למד את זה מהסבא הקודם. לעשות. להיות בדואינג, כל הזמן לעשות. לא משנה מה לעשות. תכשיטים, רהיטים, נגרות, להקים דברים, לסגור דברים, לעשות, שיהיה בעשייה. לשבת בכורסה שלו ולראות בחדשות. הוא אוהב ללכת עם סבתא להצגות, להופעות. נכון, להצגות. כל יום שני סבתא הולכת מוקדם בגלל הצגה, וזה מעצבן. אתם ביום שלישי. הכי אוהב לעבוד. סבא מאוד מאוד אוהב להיות עסוק, שיהיה לו מה לעשות. הוא אוהב להיות במפעל, והוא אוהב לנהוג באוטו, והוא אוהב לעזור לאחרים. קודם כל לראות חדשות 12, אבל הוא אוהב לעבוד, בעיקר לעבוד, הוא לא יודע לנוח, הוא צריך לפעול, לעשות משהו. סבבה. מה סבא עושה בעבודה? מדבר ערבית. מה הוא עובד כאילו? יש לו מפעל לספות, קורסאות, מיטות, חנויות, מיליון לקוחות. עולה במדרגות, יורד במדרגות, נותן הנחיות, נותן פקודות, יושב במחשב, צועק, כועס, צוחק, הכל. הוא אומר לעובדים מה לעשות, מה הוא עושה, מחליט עליהם, בודק איזה בדים, חייב להישאר שם עם נשק, כי בגלל המלחמה וזה נורא מעצבן. עושה בקרת איכות. יפה. הוא מנהל שם את כל האנשים, הוא גם מתעצבן עליהם, אבל הוא גם נחמד אליהם. מכין סלונים, ספות, מיטות ונגר. כיסאות. ומכין דברים יש. הוא עובד במפעל וביין. מנהל מפעל של רהיטים. כן, בגדול מנהל. עכשיו. עושה ספות יפות. הוא משחק עם החברים שלו. מה המשפט שסבא אומר הכי הרבה? הלך שפצירין. על הכיפאק. מה את חושבת? אין לי מושג. על הכיפאק. אוקיי, על הכיפאק, יאללה. על הכיפאק. לא, הוא לא אומר על הכיפאק. כן. לא הרבה. יש לי. מה הבעיה חמודה? מה צריכה חמודה? מה הבעיה חמודה? גם נכון. אין בעיה. אין בעיה חמודה, אין בעיה. אין בעיה. אין בעיה? מה הבעיה? חמודה. אין בעיה. כל דבר ששואלים את יוסי אם אפשר, שאנשים כאילו לא מצליחים לעשות, ומגיעים ליוסי, אז הוא אומר, אין בעיה. ובשבילו שום דבר זה לא בעיה. מה שאנשים כאילו
תופסים את זה ממש כבעיה, לא יכולים לעשות, אבל זה ממש מרגיז שהוא בא ואומר, אין בעיה, ובאמת, בשבילו זה אין בעיה. כשיש איזו בעיה שאני לא מצליחה לעשות משהו, אז הוא תמיד יודע מה לעשות. ואז אין בעיה חמודה. לא, זה לא נכון. אני יודע שזה לא נכון, זה משהו אחר, וככה. נוח הייתה לו תיבה. על הכיפק. מה אתה הכי אוהב לעשות עם סבא? לעשות יין. וואי, מעולה, ביקב, עם הילדים, עם כולם, מהמם. לבוא איתו לנגריה ולעזור לו. הכי אוהבת להיות ביחד, בבית, עם המשפחה. ללכת לקפסויים. להיות עם סבא כשהוא עם הנכדים. מפגשים משפחתיים, טיולים, חופשות, לבלות ביחד, לנצל את הזמן ולעשות דברים בכיף, ארוחות משפחתיות, חגים. וגם שאני וסבא מבקבקים את הבקבוקים של היין. כיף לי מאוד שאבא ואמא באים לנהריה. זה קורה מעט מדי, אבל אני מקווה שאחרי שהוא ישמע את זה, אז הוא יעשה מקצה שיפורים ויבוא יותר. להכין איתו מטוסים, מנייר. לבנות דברים זה משהו שבעיקר יצאנו לעשות, ואם זה כיסא בנגרייה או כל הפרגולות בבית, זה הרבה מהדברים שיצאנו לעשות ביחד. ללכת איתו איך קוראים לזה? איפה שכל באורנית, נכון, יש איפה נו, תגידי, איפה זה? שכחתי איך קוראים לזה. בכניסה לאורנית, איפה זה? לא. אז איפה? אני לא יודעת, זה רחוק מהבית של סבא וסבתא. איך קוראים למקום הזה? את גרה פה. אני לא יודעת למה את מתכוונת. כן, למרכז. למרכז. לא הייתי יודעת את זה בחיים. זה אחלה גם, כן, ללכת לשדה, למרכז. באורנית, למנות באורנית. כן, גם בחו"ל, זה סבבה. תזכור את זה. סבא יוסי במילה אחת. טובה. מאיר ומואר. 2 מילים. סבא יוסי במילה אחת. יוסי. סבא. חרוץ. חרוץ. תושייה. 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 סבא יוסי במילה אחת. כאילו, אני כשאני חושבת על סבא יוסי, אני חושבת כזה רגוע, קורסה. סבבה. כאילו, הכל טוב. זרימה. זרימה. סבא הוא שקט, אבל הוא לא שקט. הוא קצת שקט. עובד, כן. חדשות. עובד. הוא מלא עובד, כל הזמן הוא עובד. חמוד. רק בלילה לא. מצחיק. איך קוראים לזה? נגר. אוקיי. אז לא עובד, נגר. חרוץ. איש עבודה. איש משפחה. קסם. מה עדיף להיות, סבא או סבתא? סבתא. סבא. קיבל. סבתא. כי? אמא ואני ואת. סבא. סבתא. סבא. טוב, בעצם סבתא גם. סבתות עושות הרבה דברים עם הנכדים שלהם, וסבים רק רואים חדשות כל היום. סבא או סבתא? וואי, זו שאלה קשה. סבתא. למה? כי אני בת. אני חושבת שסבא. הוא לוקח את הכל יותר בקלות, ולא מסרבל דברים, ואומר את הדברים קצר ולעניין, וזה מתאים לי גם להיות סבא. סבתא. מה? סבא, לבנות יש יותר אטרקציות לעשות. יותר כיף. יותר... וסבא סתם עובד, משעמם, כאילו מה? ככה, הבנים הם מרוויחים כסף והבנות מבלות. בדיוק. וואה. ברור שסבא. מבחינת עשייה. הכי כיף להיות הוא קיבל את סבא. החלקים הכי הכי כיף להיות טובים. סבא. בא לי להגיד שסבא. כי סבתא כל הזמן צריכה, עושה, לוקחת, מביאה, מבשלת. סבא? סבא נהנה מהפירות. סבא, סבא כן? נהנה מהפירות. עושה מה שסבתא אומרת. סבתא קונה שוקולד, סבא מביא שוקולד. בדיוק. סבתא מבשלת, סבא אוכל. הרבה מאוד.
איפה שאנחנו נמצאים, זה בזכות זה שסבא נשא את כל גחמותיי, כאילו נתן לי להיות מי שאני. ברור שסבתא. אני רוצה לאחל לסבא. שהוא יהיה בריא, מאושר, שימשיך להיות בעשייה שהוא הכי אוהב, ושנבלה הרבה ביחד, גם הנכדים, גם עם הבני זוג וכל המשפחה, ושיהיה מאושר, הכי חשוב. שימשיך לעשות ולהיות בדואינג ולעשות את מה שעושה לו טוב, ושידע גם במינונים מתי להפחית ולעשות דברים לעצמו. ולא רק בשביל אחרים ולא רק בשביל העבודה, לעשות דברים שהוא אוהב, ושיהיה לנו עוד הרבה שנים של ביחד. בהמשך זוגיות מאושרת עם שרי. מזל טוב, שימשיך להיות נגר טוב, איש טוב, סבא טוב. עד 120, עם הרבה רוגע, אושר, משפחתיות, שלווה, זוגיות טובה, עוד כמה טיסות טובות לחו"ל, שלא יהיה נזילות בבית, שהביוב לא יעלה. שלא ילך בדרך הכוסים ולא בדרך הפרחים, רק בדרך שלו. אצלנו בכיתה אומרים, תלך בדרך האבטיחים ולא בדרך הפטרוזיליות. המון המון מזל טוב יוסי, שתמיד תהיה מאושר ושמח, שנמשיך לחגוג יחד בהמון המון אירועים משמחים, בצחוקים, במשחקים. שותף שלי לאליאס, אין כמוך יוסי, אני איתך בקבוצה לתמיד. מזל טוב. אני מאחלת לך את כל הטוב שהיקום הזה יכול להריף עליך. אתה כל כך בן אדם טוב ותמיד מחפש איך לעזור. ואני מקווה שאתה תדע גם לעשות טוב לעצמך ולמצוא לך זמן לעשות דברים שאתה אוהב לעשות ולא להשתעבד לעבודה רק. אתה איש משפחה מדהים ואני מקווה שאתה תמצא מלא זמן ליהנות עם המשפחה שאתה ושרי הקמתם, משפחה לתפארת. והכי חשוב זה הבריאות ותשמור עליה. בריאות, אושר, שמחה, שוב בריאות, מזל טוב. מזל טוב, שיהיה לך את כל הטוב שבחיים. שימשיך להיות חזק ופעיל ולעשות מה שהוא אוהב. שנמשיך לחגוג ביחד ולציין עוד 80 ו-90 ו-100 והלאה. שלא תעבוד הרבה, ושתהיה יותר איתנו. איתנו, טבעים דור, לא נכדים. להמשיך לחייך, להמשיך לעבוד, ליהנות ממה שהוא עושה. אבא מחובר מאוד מאוד ליצירה, הוא צריך להיות יוצר, הוא כל הזמן צריך להיות בעשייה, בעזרה לאנשים אחרים, להיות חיוני. הוא אוהב את זה, זה נותן לו משמעות, והוא יכול לעשות את זה. עד 120. מזל טוב ובריאות. אין עליך יוסי שלי. אנחנו אוהבים אותך סבא. זהו, אוהבים אותך. אוהבים אותך מאוד מאוד. מזל טוב! רגע. זהו?